היום מתפרסם דוח העוני של מיליון ילדים רעבים, וזה נראה שאתה מטפל במעמד הביניים, אבל הבעיה אקוטית יותר לעשירון התחתון, מה שנקרא, וזה בעיה שהולכת ומחמירה. אז מה ההתייחסות שלך לזה? ועוד שאלה, אני אגניב, לגבי הדיור, איך אתה מתכוון לפתור, איך אתם מתכוונים לפתור את הבעיה של הדיור? תראה, קודם כל, כמובן, דוח העוני הוא מחפיר. אני כבר דיברתי על זה היום, רק לא... אנשים לא רגילים לשמוע את זה ככה. ברגע שאני מדבר על הכנסה למעגל העבודה של יותר ויותר חרדים ויותר ויותר אנשים מהציבור הערבי, אני גם מטפל בבעיית העוני, כי חלק גדול מהילדים העניים נמצאים בשני המגזרים האלה. אני מקווה שזה לא מעלה, זה סתם, זה העובדה הסטטיסטית. זה העובדה הסטטיסטית וצריך לסייע להם. צריך לסייע להם גם בהכנסה למעגל העבודה, גם כמובן בנושא החינוך. לימודי ליבה לכל כדי לתת לאנשים כלים כדי שהם יוכלו לעבוד יום. זאת אומרת, אנחנו רוצים לדעת שהילדים שלהם לפחות יש להם את הסיכוי שלא נתנו להם. אנחנו, וזה מופיע במצע החינוך שלנו, בעד תקצוב דיפרנציאלי. זאת אומרת, אנחנו בעד זה שילדים בפריפריה והפריפריה החברתית יקבלו 26% יותר מאשר הילדים בעשירונים העליונים יותר, מפני שאנחנו חושבים שחובתה של מדינה היא ליצור הזדמנות הוגנת לכולם, להתחיל מאותו מקום, ושחובתה של מערכת חינוך היא לא התלמיד הכי חזק, אלא התלמיד הכי חלש. אז זה שורה, אז אני אומר שהוא, הפתרונות הגדולים, הפתרון הוא לא צריך להיות להעמיק עוד יותר את תרבות הקצבאות. תרבות הקצבאות היא זו שהובילה אותנו למספרים האלה, למספרים הנוראים האלה, אין לי מילה אחרת. אלא אנחנו צריכים לראות איך נחלצים מתרבות הקצבאות, איך עוזרים, כשאתה עושה סיוע לעסקים קטנים, אתה לוקח שלושת אנשים שדיברתי עליהם בכפר, עכשיו יש לך פחות שלושה אנשים במעגל העוני, כי נתת להם סיוע לעסקים קטנים, אתה צריך לייצר מנועי צמיחה מקומיים קטנים, ממקום למקום, כדי לעזור ליותר ויותר אוכלוסיות להיחלץ ממעגל העוני, אבל כמובן הכלי הגדול ביותר הוא תמיד החינוך. החינוך הוא המפתח בכל מקום בעולם, בוודאי בישראל, לחילוץ. לגבי תוכנית הדיור, תוכנית הדיור שלנו מבוססת על מודל, לא אגב קיים בגרמניה, כל של בנייה של 150 אלף דירות להשכרה, בעשרה אזורים אורבניים במדינת ישראל. למה דיור להשכרה? כי לדיור להשכרה גם מאפשר לאנשים צעירים לגור, אני מניח שרוב האנשים הצעירים שיושבים פה חיים בסחירות, עכשיו הם תחת איום מתמיד, אפשר להקפיץ להם את שכר הדירה, הבת של בעל הבית תחזור מלוס אנג'לס. אתה יודע, הכל יכול לקרות. אנחנו צריכים שפה, באזור הזה, יבנו דירות דיור להשכרה. איך בונים? בכל פרויקט דיור יש שלושה אלמנטים, קרקע, מימון ובנייה. הקרקע תהיה של המדינה. 93% מהקרקעות במדינה הם תחת המינהל. המדינה נותנת אותה, לא נותנת, לא מוכרת אותה, היא נשארת של המדינה, כמו שכל בית ספר אזורי יושב על קרקע של המדינה, כמו שכביש 6 יושב על קרקע של המדינה. אז הקרקע עלות אפס, המוסדיים יממנו, כי היום המוסדיים, קרנות הפנסיה הגדולות, הם משקיעים בכל מיני מיזמים מטופשים של תשובה ודנקנר בלס וגאס, כי הם לא יודעים מה לעשות עם הכסף. תן להם נכס, בדקנו מולם, תן להם נכס מניב ביושב בארץ, שהם יודעים שמכניס כסף, הם ילכו על זה, הם יממנו את זה בשמחה. החברות הקבלניות שיבנו את זה, יבנו את זה תמורת הזיכיון. זאת אומרת, הם 30 שנה יתפעלו, יזכירו בפיקוח. בתוך הפרויקט הזה יש 25% שאנחנו מקצים, 20% למקצועות מועדפים, שזה שוטר, מורה, אחות, ו5% לזכאי הדיור הציבורי. במקום לבנות עוד גטאות של עמידר והמיגור, המדינה תשלם את שכר הדירה שלהם, זה גם יצא לה הרבה יותר זול, את שכר הדירה שלהם, ויש משהו יפה ברעיון, שאדם, למרות שהוא עני, יגור במקום, בבניין שיש בו חדר כושר, יגור בבניין שיש בו חדר כביסה, זה גם יגור בבניין שלידו יש בית ספר טוב, שידאג לזה, זה קושר אותי לתחילת השאלה שלך, שבית ספר טוב שיאפשר לו, בדור הבא לפחות, לא להיות עני. אוקיי. אז זה פרויקט הדיור, הוא כולו מופיע באתר, אני אשמח אם תקרא אותו, אוקיי. מאוד מפורט. עוד